ונתחיל, אני אתחיל עם שאלה ראשונה שככה כזה חזרה על עצמה כמה פעמים בשאלות ששלחו מראש, ואחר כך תרגישו חופשי לקחת את זה לאן שבא לכם. זה היה איך לעשות פרפורמנס מרקטינג כשעובדים, כשיש תקציב מוגבל. מגניב. אז היי לכולם, אני מריה, אני פה במאנדי בינואר, אני השלוש שנים, וככה ממש התחלתי מצוות יוטיוב, ועדיין אני מצוות יוטיוב, רק שאני כרגע מובילה אותו, ואני אגיד שכשאני באתי יוטיוב כבר היה קיים, זאת אומרת, גם יוטיוב וגם הרבה מהאלמנטים המרקטיאליים מאוד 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 גדולים של מאנדי, וזכיתי ללמוד ככה באמת מאנשים ממש ממש חזקים. אני חושבת שהטייק שלי על השאלה הזאת היא של איך להתחיל לעשות מרקטינג תקציב קטן, זה בעיקר רגע להבין קודם כל מה באמת התקציב, מה באמת מנסים לעשות. זאת אומרת, אם מנסים רגע להשיג לקוחות משלמים בתחום הסאס ולהביא לקוח משלם עולה לפעמים מאות ואלפי שקלים, אז כאילו כשכבר מתחילים וכבר יודעים איך לעשות את זה, ויש משהו כמו אלפים בודדים, אולי זו מטרה שקצת רחוקה לנו. אנחנו לא מסוגלים מההתחלה לעשות את זה. אולי אנחנו כרגע רוצים ככה טיפה יותר להבין, להגיע ל-KPI הרבה יותר קרובים אליהם, כמו סיינאפים, כמו להתחיל לדבר עם אנשים, כמו להביא לידים. אולי אנחנו רגע מכוונים רחוק מדי, או אולי בתקציב שיש לנו אנחנו רוצים להתחיל בתחילת הפאנל. אני גם חושבת שזה מאוד מתקשר להרבה שיחה על מי הקהל יעד שלנו. הרבה פעמים אומרים, יאללה, בוא נעשה באז, בוא נעשה רעש, בואו שישמעו תבירות המודעות שלנו, שזה ממש ממש מגניב, טוב מאוד ל-KPI ברנדים, אבל הרבה פעמים שאנחנו עם תקציב מוגבל, אנחנו אולי רוצים להתחיל מקהל הרבה יותר מזוקק, הרבה יותר קונסייסט, ולהגיע לשיח איתו שהרבה יותר ברמה גבוהה ומדויקת. אז אני חושבת שלעשות מרקטינג עם תקציב קטן, קודם כל להבין מה אתה מנסה להשיג, להבין עם איזה קהל אתה רוצה לדבר, ואולי לצמצם אותו כמה שיותר, כדי שזה יהיה אולי פחות אנשים, אבל תתפוס אותם בהסתברות יותר גבוהה. וזה מאוד מתחבר למתודולוגיה של מאנדי, להתחיל מהcore audiences, לשלוט ביכולת לדבר איתם, לדעת איך אתה מציג את עצמך, לעשות את זה בצורה טובה, ואז להתרחב ו-to scale באמצעות בעצם שיח עם עוד ועוד ועוד קהלים מסביב, שהם אולי טיפה פחות קורים, אולי יותר ורטיקליים, וככה ניצול התקציב סביב הדבר הזה. מדהים. טוב, אתם יכולים עכשיו לקחת את זה אתם, או נעמי, אם את רוצה להוסיף משהו? אז טוב, אני מסכימה עם מריה, ואני רגע אציג את עצמי, אז אני נעמי, גם עוד מעט שלוש שנים במאנדי, מובילה פה את ה-Business Operations ו-Analytics, בתוך המחלקה של המרקטינג. אני מאוד מסכימה עם מריה בנוגע לעניין של קודם כל להבין מי הקהל. חושבת שכשהתקציב הוא, כשזה פעילות שיחסית חדשה והתקציב הוא קטן, אז חשוב להבין איך למי פונים ואיך לנצל אותו כמה שיותר טוב, אז הייתי שמה דגש על מי הקהל שלי, ולפי זה איפה כדאי לי גם לפרסם. גם כמו שאמרה, להבין איך למדוד את זה נכון, כאילו אם זו פעילות שהיא התחלתית, אז נגיד לא הייתי מסתכלת על ARR, לא הייתי מסתכלת על לידים, או על משתמשים חדשים, או על משהו שהרבה יותר קרוב למועד שבו קרתה הפעילות המרקטיאלית. נראה לי זה גם מתחבר מאוד לעולמות המדידה, אפרופו מה אנחנו יכולים ללמוד ומה לא, ומה צריך מצריך משאבים מורכבים יותר למדידה, כמו נאנקליקים, כמו איזשהם כלים שמצריכים תשלום נוסף, אז אפרופו אם אנחנו רק מתחילים ויש לנו תקציב מועט, אולי עדיף להתמקד בדברים שהם הרבה יותר direct response, הרבה יותר כאילו סוגר את הלופ בלי כלים שהם מצריכים עוד משאבים בעולמות האלה. יש לכם שאלות על זה? טוב, אז אני אקח את זה רגע, אני אחבר, אלא אם כן למישהו יש שאלה על משהו אחר, אז אני אחבר את זה רגע ל... אחת השאלות האחרות ששאלו אותנו, שאני חושבת שקשורה, וזו באיזה פלטפורמה כדאי להתחיל, כי דיברתם על קהל יעד, ונראה לי שזה, כאילו יש פייסבוק ויוטיוב וגוגל, בטח יש עוד, אז אם אני רק מתחילה, באיזה פלטפורמה כדאי לי? אז זה ממש מתחבר לנו להבנת איפה הקהל שלנו, ונראה לי שהקהל שלנו תמיד בסוף כן יהיה בגוגל, כך או אחרת, דעת שיש מתחרים נחמדים כמו בינג ופיירפוקס, עדיין לא מספיק. אני חושבת שתמיד גוגל זה יהיה הברילנד באטר שלנו, גוגל סרצ' כמובן, בעולמות האלה, ושם יש פיצול משמעותי של איזה עולמות, אולי מובייל, אולי דסקטופ, תמיד בגיימינג כמובן הולכים יותר לעולמות המובייל, ודסקטופ הרבה יותר חברות הסאס וחברות ככה דסטופיות. אני חושבת שזה מקום ממש ממש טוב
להתגלח בו וככה ללמוד את הקהל הכי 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 קורי שלך, עם הכי היי אינטנט. בסוף הבן אדם כתב משהו אקטיבית בשביל בעצם לקבל תוצאות חיפוש, ולנו יש את הפריבילגיה למרבה במחיר ובסקורינג, להופיע לו למעלה בתוצאות חיפוש ככה כמודעה, מוסוות כביכול. אז זה נראה למקום תמיד שהוא הברד אנד באטר, כאילו להתחיל ממנו ולהבין טוב מאוד עם אורך הפאנל ואת כל שאר הדברים. אני גם אגיד שבעולמות הקריאיטיב, לכתוב קונטנט זה משהו שמצריך הרבה הרבה שיפצורים, אבל לעולמות הפייסבוק או מידיה ביינג או ניוזלטרים או יוטיוב שמצריך ממש וידאו אקטיבי וסאונד והכל, זה עולמות עם מדיה הרבה יותר מורכבת. אז גם זה מצריך משאבים והבנה והתעמקות בקהל ולדעת מי הפרסונה לשים מול המודעה הזאת, וזה ככה מעלה את רמת המורכבות. אז נחמד לבוא עם תובנות טקסטואליות ממש ספציפית שאנשים הגיבו להם, כמו מילים טובות יותר, כמו הקהל הטובה יותר מתוך עולמות הסרצ'. לגמרי, אני גם רק מוסיף שזה קשור לנקודה שמריה אמרה מקודם, אבל חוץ מה... בעולמות שהם יותר impression based, יוטיוב, פייסבוק, אז באמת יש עלות יותר גבוהה להפקת המודעה. לא חייבת להיות, אבל הרבה פעמים יש. ויש גם עלות יותר גבוהה להביא את הנתונים ולעשות טרקינג. ובסוף רוצים שהם יותר pool based, כאילו כמו גוגל סרצ', אז הם גם יותר קל לסגור שם את המעגל, ואפשר להשתמש גם בכלים כמו גוגל אנליטיקס, כדי להבין מה קורה אחרי זה בתוך העמוד נחיתה למשל, או באתר. ויותר קל לקבל מזה תובנות, בלי עכשיו לבנות איזשהו מערך טכני שלם של איך עכשיו לחבר ולעשות טרקינג על אימפרשנים, שזה דברים שהם קצת יותר מורכבים. שווה גם להגיד שיש קהלים נישתיים, שהם עדיין יש להם את המורכבות שלה, אבל קהלים שיותר נישתיים שהם אולי יהיו בעולמות שהם עדיין כאילו מאוד high-intent, כמו ניוזלטרים או אתרי השוואות, או אם יש פה חברה מאוד מאוד צעירה, אז אולי נפקנו עם פרשות חברתיות, וכן שווה לעשות איזה שותפי פעולה אינפלואנסרים, זה משהו שהוא ככה יותר מצריך התאמה ומחקר מעולמות כל כך מפותחים כמו גוגל, אבל מאוד תלוי מוצר, אז לגמרי קחו את השאלה הקודם של מה הקהל שלכם, אבל תיקחו אותה למעולמות הרלוונטי לכם. אני אמשיך. אנחנו טועים, עדי, תגיד לנו שלא נעשה פדיחות. אבא, אם אתם, אני כאילו הולכת לפי שאלות, אני אומרת למי שפה שלפי שאלות ששאלו אותנו מראש, אם אתם בשלבים קצת יותר מתקדמים או רוצים לגעת בדברים קצת יותר מתקדמים, אז תרגישו חופשי להגיד. אבל אני רוצה עכשיו אולי לדבר על משהו שהוא קצת יותר קשור, ואם למישהו לא בא לדבר דרך אגב, אז אתם גם יכולים לשלוח לי שאלות בצ'אט ואני אקריא אותן תוך כדי. לא אעשה שיימינג, אני אגיד שזה אנונימי. אז אני אשאל על מדידה, כי נראה לי שזה גם קשור, וככה התחלתן לגעת בזה. אז אמרת, מריה, וגם חיזק נומי, שכאילו הכי קשור, מאוד חשוב בהקשר של תקציב למדוד, כדי להבין שאני שם את הכסף שלי במקום הנכון. נראה לי שזה גם היתרון המשמעותי בפרפורמנס מרקטינג, שאני יכולה לבדוק as I go. אבל איך אתם יודעים, איך יוצרים בנצ'מרקים למדידות האלה? זאת אומרת, איך אני יודעת מה נכון, איך כאילו בכלל מתחילים אולי בהגדרה של מה למדוד? אז אני חושבת שהצעד הראשון זה קודם כל להבין איזה סוג פעילות אני עושה, כי למשל אם יש לי פעילות שהיא מאוד מוכוונת B2B, אני אמדוד אותה בצורה שונה ממשהו שהוא מאוד B2C, אז תמיד הייתי כאילו קודם כל חושבת, אוקיי, לאן אני מכוונת, מי האנשים שאני רוצה להביא? ולפי זה הייתי בונה את ה-KPIs שמתאימים לי, ובאמת, אם אנחנו רוצים לפתח כבר ממש בנצ'מרקים, ולהתחיל לקבל איזושהי תמונה של אוקיי, איפה אנחנו עומדים, אז קודם כל זה לוקח זמן, וצריך מספיק טראפיק, כאילו כדי להבין מה אנחנו רואות, בסוף אם יש לי, לא יודעת, 10 לידים, ויהיה לי מאוד קשה ללמוד על זה משהו, אני חושבת שבהחלט אפשר לעזר פה בכל מיני סגמנטציות וחיתוכים מסוימים על פני הריג'נים השונים שמפרסמים בהם או הצ'אנלים וכולי. וגם הייתי מתייעצת, כאילו הייתי מנסה להבין מה הטרנדים שרואים, אולי איזה עלויות חברות דומות רואות או מיזמים דומים רואים, בשביל לקבל כן איזושהי תמונה, גם אם אני עוד אין לי מספיק עוד לא רצתי מספיק או אין לי מספיק כאילו טראפיק או סמפל סייז בשביל לפתח את הבנצ'מרק כבר באופן פנימי.
מדהים. ואם מה שנקרא שאלה שהגיעה זה אתה, ספציפית אני נכנסת ליוטיוב, אז בהתחלה של הפעילות ביוטיוב, לא, את יכולה לראות את זה גם בצ'אט, בהתחלה, כשמודדים ביוטיוב, באים בהתחלה כדי למדוד אורגניק אפליפט או פרפורמנס ישיר? אז עדיף למדוד הכל, נראה לי קודם כל. כמובן, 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 מה שישיר, אנחנו נרצה למדוד. ביוטיוב אנחנו נרצה למדוד גם את מה שנעשה בצורה לא ישירה. זאת אומרת, האימפקט שמודעה יוטיובית, שגם רואים, גם שומעים, וגם ככה עושה הרבה הרבה רושם, בדרך כלל יש 5 שניות שמנסקיפבל משאירות, גם את זה נרצה למדוד. ולזה יש הרבה הרבה דרכים לעשות את זה. אני חושבת רק רגע לגבי דרכים, יש פיקסלים, עוקבים אחריהם, יש third parties שעושים את זה, פתרונות טכניים, אני לא נעלה אתכם בפרטים, אבל זה ממש מומלץ לכל מי שעושה יוטיוב באשר הוא. אם מתחילים לעשות יוטיוב מאפס, אז יש לכם כאילו את הפריבילגיה למדוד אילו אפקט, ולמדוד איזשהו גאו-טסט או משהו כזה, אז אם אתם רק עכשיו מתחילים פעילות, הייתי לגמרי מתייעצת עם או גורמים ביוטיוב, או גורמים שפנימים שלכם כמו דאטה סיינס, ועושה איזשהו גאו-טסט או משהו שמאפשר רגע למדוד את הליפט של להתחיל פעילות ביוטיוב עושה, כאשר הייתי ממליצה ממש למדוד את זה ולתכנן את זה מראש, זאת אומרת לא להגיד יאללה בוא נעשה עכשיו פתאום איקס כסף ונראה אם זה עשה משהו, אלא למדל את זה למול הקונברשנים הקיימים שלכם, מול הטראפיק הקיים שלכם, בגיאוגרפיה ספציפית, ולהגיד אוקיי, אם העליתי עכשיו מודלים סטטיסטיים פי ב-30%, אני מצפה לראות עלייה לפחות של איזשהו בנצ'מארק, מבחן סטטיסטי, לראות את זה, נעמי לא תוכל להרחיב על זה עוד יותר, אבל אם אתם בפריבילגיה של להתחיל לעשות כל צ'אנל עם תקציב מספיק בשביל להגיד שהעלייה שלו היא משמעותית, הייתי מודדת לגמרי מדידה ישירה, הייתי עושה טראקינג על נאנקליקים באמצעים הקיימים, ולגמרי הייתי מעלה טסט ישיר בשביל לראות את גודל התופעה, ועושה את זה אחת לכמה זמן בשביל לראות אם היא קטנה, באיזה ווליומים וכן הלאה. אני אוסיף שאני חושבת פעילות שהיא התחלתית ביוטיוב, זה כאילו זה זמן זהב כזה שאפשר באמת לראות את ההשפעה, כי אם אחרי זה מוסיפים נגיד גם פייסבוק ולא יודעת עוד 4 דברים, אז כבר מאוד מורכב כאילו להבין מה משפיע על מה, וזה ממש הזדמנות טובה לזה. אז אני ממש מסכימה עם מה שמריה אמרה, הייתי מנסה לחשוב מראש מה אני רוצה למדוד. אני חושבת שהדבר הכי טריוויאלי זה כאילו ויזיטים נגיד לאתר, אבל גם לא רק, כי יכול להיות שוויזיטים זה אחלה, אבל אולי נגיד יוטיוב יצר לי איזשהו brand awareness, ורציתי דווקא שהוא יביא אנשים לקחת פעולה באתר שלי. אם זה להירשם, אם זה לקנות, אם זה לדבר עם sales. אז יכול להיות שאני ארצה ללכת על KPI קצת יותר עמוק, כאילו נגיד מויזיט. אבל כך או כך הייתי מנצלת את ההזדמנות בשביל באמת למדוד את הדבר הזה, או באמצעות באמת להיוועץ עם יוטיוב וגוגל שהם יכולים לסייע בדברים האלה, או עם חברה אחרת שיכולה לסייע, אבל זה באמת הזדמנות מעולה לעשות את זה. נראה לי גם שכתבת ככה פה, אני רואה בתגובות תוך כדי, לגבי שמדובר בחברת שהיא סאס, שעושה פעילות מוביילית וווב. אני רק אגיד שבעולמות המוביל והווב, חד משמעית הייתי מפרידה אותם בנפרד, יש בעיות טרקינג בתוך המוביל, שהן לילה אולי יותר רחוקות מבעיות הטרקינג בדסטופ, שגם שם הן קיימות. אנחנו בעולם שהפרטיות הולכת וככה החוקים נהיים יותר קשוחים, בתור מפרסמים קשה לנו יותר, אבל עדיין העולמות נורא נורא שונים וההתנהגויות נורא נורא שונות, אני מניחה שאתם מכירים את זה מהפאנלים שלכם כבר היום, אז אם אתם התחלתם לעשות יוטיוב דסטופ או מובייל, הייתם רגע מפרידה אותם לפחות בהתחלה, כדי שתהיו מסוגלים, אפרופו השאלה הקודמת, לקבל איזשהם בנצ'מרקים לגבי הפעילות הראשונית, לגבי העלות שלה, איך היא נראית, ובעולמות שיש פערים של טרקינג, נגיד בדסקטופ 50% ובדסקטופ 20%, זה מאוד יתת את התוצאות שלכם. אם מדובר במוצר סאס שהוא מובילי, אז אפשר גם להתחיל רק משם, ולדאוג לפאנלים כאילו מההתחלה. בדרך כלל מוצרי סאס הם לא מוביל פרסט, מהידע שלי, אז כן, ממוצע להתחיל טיפה אולי כן בדסקטופ, ומשם להתקדם. ולהכיר את הבעיות מדידה האלה, ולדעת כאילו שהן קיימות ומה הן אומרות, לא להתעלם מהן, כי יש להן משמעויות גדולות ככה על העלויות, ואיך זה נראה בסוף בצד שלנו. זה היה ברור, איזה פלופ קושן הדבר הזה? משהו שלא נראה לנו בו אולי? אפשר שאלה קטנה? בטח. נגעת בהבדל בין מוצרים שהם דסקטופים, כמו למשל פלטפורמות SaaS,
מהניסיון שלכם ספציפית אולי במאנדיי, את יכולה להגיד בצורה חד משמעית שיוטיוב דסקטופ זה ערוץ עדיף על יוטיוב מובייל, או שאתם כן צריכים לראות קונברז'נים בפער לא גדול אולי מהמובייל מול הדסקטופ? זאת אומרת, כמה סוג הסביבה באמת צריך להיות קשור למחשב שבו את שם את הפרסומת? אז אפשר אפילו לקחת צעד אחורה, נראה לי שאלה היא באיזה state of mind אתה נמצא בכל אחד מהם. מאנדיי הוא מוצר שמותאם לעבודה, ואנחנו רואים פערים מאוד מאוד גדולים בהתנהגות של אנשים שרואים תוכנים, למשל ביוטיוב, בטלפון, או בדרך כלל רכבת, או בא לנות איזה סרטון, לעומת התכנים שהם בדרך כלל צופים בהם בדסקטופ, שהם הרבה יותר כן ב-state of mind של עבודה ו-work related. אז עוד בשלב הראשוני שאנחנו צופים בהם, אז יש הבדל ב-state of mind וב-intent ובמוכנות שלהם להיות רספטטיביים למודעה לגבי מאנדיי. אני תפקח את זה צעד עוד יותר אחורה של כאילו פעם אולי אם זה היה טלוויזיה, fast forward להיום, יש אפילו יוטיוב במסכי טלוויזיה ממש כמו שיש לידי פה כרגע, נכון? בבית, לא יודעת אם אתם רואים יוטיוב בבית, הילדים, אתם, שמים תכנים, זה אפילו טיפה אולי יותר רחוק. מאיפשהו המקום הזה. אני עוד לא שמתי במחשב שלי בבית, סליחה, בטלוויזיה בבית, סרטון ממש רלוונטי לעבודה, אבל יכול להיות שאני מאחורה ושאני לא בעניינים. אז זה ממש ממש מותאם נראה לי לפלטפורמה ולתכנים, וגם אפרופו קריאטיב שמותאם לסיטואציה, לקחת קריאטיב שמותאם לדסקטופ, וישר שים אותו למובייל ולהגיד, היי, זה לא עובד לי אותו דבר, זה פערים מהותיים, המסך קטן יותר, ההקשבה שונה, הכל נראה אחרת. אז כבר מפה נראה לי ששווה לחשוב על הפורמט והכל, ואז להגיד, אוקיי, אם יש פה פוטנציאל, איך אני תופס אותו בשתי ידיים וממצא אותו בצורה טובה, כי זה נכון לי לביזנס. זה כזה ממש רגע לפני הכל. בתוך הדבר הזה, אז באמת אנחנו חברה שמציעה פלטפורמה לניהול, צוותים, תהליכים, יש פה משהו שהרבה יותר דסקטופי, המובייל לכן הוא מקום שאנחנו עדיין ככה לומדים בו הרבה ומנסים למצוא את הסיטואציה הכי הכי טובה לנו, ויש שם מלא אתגרים גם בלי מה שאמרתי. את רוצה אולי להרחיב על אתגרי דאטה? כן, רק אני אגיד שבאמת אני מאוד מסכימה עם מה שמריה אמרה, ואני חושבת שעוד אתגר במובייל זה כל הנושא של הטרקים, כאילו שזה נהיה יותר ויותר מורכב ופשוט קשה לגשר על זה, כאילו אפשר לעשות כל מיני טסטים מורכבים שבודקים את האינקרמנטליות וכולי, אבל בסוף זה פעילות שיותר קשה לסגור במעגל. סליחה, אני מתפרץ עם עוד איזושהי שאלה, כמה זה משפיע על ההחלטה באלוקציה של התקציב? זאת אומרת, זה שהמובייל הוא פחות מדיד, זה אומר שאתם כמעט ולא מתעסקים בזה, או שאתם בכל זאת משקיעים בזה לא מעט? זאת אומרת, איך זה משפיע על הקבלת החלטות? שאלה טובה. כן, זה משפיע, אין ספק. אני חושב שזה ממש מתקשר גם באמת לעניין של מה אתה רוצה לפצח, ויש דברים שאתה צריך לפצח אותם לא בפעם אחת. זאת אומרת, אם דיברנו פעם להתחיל עם קהל קור ולהתרחב לדברים שהם פחות קורים וככה לפצח קהלים, אז לפצח דווייס שמצריך פאנל שלם וקריאטיב מותאם ואיזשהו ככה לגשר על פערי טרקינג, מדובר בהחלטה שהיא הרבה יותר אסטרטגית וכנראה לא תביא לנצחונות מחר, אלא צריכה איזושהי הבנייה. אני חושבת שלאף אחד מאיתנו לא זר שהעולם הולך לפרסום במובייל יותר ויותר, רואים את זה בדאטה, רואים את זה אנחנו בשימושן ביומיום אפרופו, וזה נראה לי החלטה שהיא מתקבלת לא רק על סמך הכדאיות של הדולר הבא, אלא מתוך מקום שאיך אתה רוצה למצב את עצמך ואיך אתה רוצה להיות, ומצריכה גיוס משאבים יותר רחב מרק המרקטיאלי, שזה בכלל לרנינג כאילו וכזה תובנה ממש חשובה. המרקטינג יכול לעשות המון דברים, המרקטינג מניע את החברה קדימה, יש מקומות שבהם רק מרקטינג מצוין can get you so far. אז אני חושבת שעולמות המובייל ככה מהניסיון שלנו מצריכים יותר משאבים. אחלה, תודה. אני אשאל אולי עוד שאלה שנשלחה בצ'אט, ואני מקווה שאני מכירה אותה כמו שצריך, כי אני לא מגיעה בשום צורה מעולם הפרפורמנס מרקטינג, אבל איך אתן מזהות נישה או תוואי או קהל מסוים שכדאי לייחס לו קריאייטיב, פאנל ותקציב נפרד? מלא דרכים שונות. אז אם אני מבינה, אני אענה לפי מה שהבנתי, מי ששאלה אז בבקשה תתקני אותי אם זה יקרה משהו אחר.
אני חושבת שזה מתחיל באמת בדאטה, כאילו אני יכולה להגיד איך אנחנו עושים את זה אצלנו, אז עושות את זה אצלנו. אז הייתי קודם כל מסתכלת איזה סיגנלים אני מקבלת גם על היוזרים שלי, מאיפה הם מגיעים, האם יש כאלה שמגיעים מאינדסטרי מסוים, זה כיוון אחד לניתוח הדאטה שהייתי עושה, ואז הייתי אומרת, אוקיי, אם אני רוצה להביא עוד כאלה, יכול להיות שאני צריכה לפנות אליהם בצורה שונה, כי יכול להיות שהדרך לפנות לנשים בתעשיית הקונסטרקשן, שונה מהדרך לפנות למישהו שהוא מרקטיר, כי כל היום נראה אחרת. אז צד אחד זה להסתכל על מה שיש אצלי, על הדאטה שנגיש לנו, מה שאני יודעת על המוצר, ולהבין מאיזה אינדסטרי, מאיזה use cases אנשים מגיעים אליי. אני חושבת שהדבר השני יכול להיות גם להסתכל יותר על הצד המרקטיאלי, כאילו דמוגרפיקס, דברים כאלה. יכול להיות שאני רואה שיש לי בעיה בדמוגרפיק, כאילו בחתך מסוים, באנשים בין גיל 18 ל-30, סתם המציאה, ואז אני יכולה להגיד, אוקיי, אני רוצה לנסות לפצח את האתגר הזה, ויכול להיות שהקריאייטיב, הפאנל או התקציב הנפרד, יהיו אחד מהכלים האלה. אז אני חושבת שהעניין הוא קודם כל לזהות איפה יש בעיה, אם יש בעיה, ואז בעצם הנושא הזה של להקדיש פאנל מסוים או קריאיטיב מסוים, זה באמת כבר חלק מהפתרון. יכול להיות שאני אפתור את זה בצורה כזאת, יכול להיות שאני אפתור את זה בצורה שהיא אחרת. וגם הרבה פעמים כבר קיים במוצר שלכם, או במה שאתם בעצם מציעים לשוק, זאת אומרת, יש לכם את החוזקות הקיימות שלכם, תבליטו עליהם, הופו עליהם בכי טוב שאפשר, יכול להיות שבעצם תגלו שהחוזקה יותר רלוונטית לסגמנטציה אחרת, ושם בעצם תיקחו גם את החוזקה וגם תצוותו לה את הפרסונה בצורה טובה יותר. והטק של הנאומי הוא ממש נכון שמעבר לחזק את הקיים, אז באמת הפוטנציאל הבא הוא או שהוא באמצע, או שהוא אפרופו סתם, נגיד, דיברנו על מובייל, הוא יותר חלש, צריך לחזק אותו ממש מהלמטה, לפעמים זה אפילו מגיע מהמוצר, שאומרים, אוקיי, יש לנו פה פוטנציאל בשוק ממש ממש גדול, אבל המוצר שלנו עוד לא בשל. איך אנחנו מרימים את זה בתור חברה, מתוך פוטנציאל מרקטיאלי שמזהים בקהל, בסגמנטציות הקיימות, ואז מחברים הכל ביחד שזה יהיה בעצם פול פאנל ליוזר הרלוונטי מהנקודה הזאת. טוב, זה קצת מתקשר, אבל כאילו כל מה שדיברתם עכשיו, זה בעצם עשינו איזושהי מודעה, נכון? אספנו, כאילו מדדנו, לקחנו מזה תובנות ופעלנו לפי זה. וגם זו שאלה שכזה חזרה על עצמה כמה פעמים, זה אם יש כלים שאנחנו משתמשים בהם כדי לעשות את הדבר הזה. לא יודעת אם זה אין-האוס אצלנו, אם זה משהו שאנחנו מוצאים אחורה, החוצה, אבל איך אנחנו, כאילו, מה עושים אחרי מדדנו בעצם? אז אנחנו במאנדי אלופי האין-האוס. יש לנו המון כלים שבנינו פה. אבל כמובן שיש גם כלים בשוק שאפשר להשתמש בהם לאותם הדברים. אני חושבת שאם אנחנו מדברים על שינויים ולזהות כלים מסוימים ולעשות על זה טסטים, אז חשוב שיהיה איזשהו כלי שאפשר לנו לעשות A-B טסטים, אז זה דברים שאפשר לעשות מהמערכות השונות, לנו יש כלי פנימי, אבל צורך העניין לרוב המערכות יש גם אפשרות בפנים לייצר את הדבר הזה, בעצם לעשות ספליט ולתת לכל נתח מסוים באוכלוסייה חוויה שונה, ואז להבין איך הדבר הזה, מה התוצאה של הדבר הזה, האם שיפרנו משהו או שלא. זה ככה יותר בנוגע לטסטים. חוץ מזה, באמת חשוב לראות שיש לנו כלים שמאפשרים לנו למשוך את הדאטה באופן כללי, זאת אומרת שיש לי את כל הדאטה שאני צריכה בצורה שהיא נגישה. ברור שפאבלישרים שונים ופלטפורמות שונות עובדות בצורה אחרת, זה חלק מהמורכבות כאילו בעולם הזה של פרפורמנס מרקטינג, זה פשוט איך שזה. אז כן, צריך לראות שאו שיש לנו איזושהי גישה ישירה, בשביל כן לייצר איזשהו כזה one source of truth, או שאנחנו משתמשים באיזשהו כלי שיודע לעשות את זה. זה ממש מתחבר לעניין של ה-one source of truth, אני לא יודעת כמה זה קיים במקומות שאתם ככה, מה שאתם מכירים, אבל היכולת שיש לנו מוח ששולט בכל הדאטה בסוף מהמרקטיאלי, מסתכל על כל הטאצ'פוטים המרקטיאליים ואומר, היי, היוזר הזה שכרגע אנחנו רואים ממנו התנהגות מסוימת הגיע מפה, לפי מודל אטריביושן, הוא היכולת שלי מתוך יוטיוב לא להתווכח עם מישהו מפייסבוק, שאנחנו, אני הבאתי אותו, לא, אני הבאתי אותו, לא, רגע, זה הספנד שלי, לא, רגע, זה הקריאטיב, כאילו, בעצם לייצר איזשהו one source of truth, שאנחנו כולנו מקבלים הסכמה על הדבר הזה, וכמה שנחמד לפתוח את זה ולריב על זה כל כמה זמן, שזה בילוי לכל המשפחה, כל עוד זה קיים, אנחנו מסכימים על זה, זה מאפשר את זה שהשיח יהיה על יוזר אחד,
איך הוא התנהג, מה אנחנו מבינים ממנו, מה למדנו מזה, ועדיין לעשות ניתוחים מורכבים אחרים בנפרד, אבל כל אנחנו פה מדברים על כדאיות, מחיר, קונברז'נים, ויש לנו את הדאטה שהוא ככה אחד פר איזשהו משהו שהוא שלם, שהוא ישר, שהוא פול פאנל לכולנו. לגמרי. אני אוסיף שבאמת, בעולמות של להפתם תקציב, זה אפילו יותר קריטי, כי בסוף ההחלטה על האטריביושן היא הרבה פעמים ההחלטה איפה אני הולכת להשקיע יותר כסף. כי אם אני, לפי המודל שלי, יוטיוב מביא לי הרבה אמרות, אז אני כנראה רוצה להשקיע עוד כסף ביוטיוב, ולא בפייסבוק או בפלטפורמה אחרת. אז זה באמת משהו שהוא מורכב, אבל חשוב לייצר אותו. בעיקר גם עונה הכפילות וספירה כפולה בין מלא מערכות שונות שאנחנו מפרסמים בהן, שהן מן הסתם רוצות לקדם את עצמן. אנחנו רוצים לקדם את החברה, אז אנחנו ככה צריכים למצוא את האמצע בין הדאטה פוינטס השונים האלה. אני רואה שיש פה עוד שאלה בצ'אט על... שאלה ישירה אולי, אני אקריא אותה, איזה אחוז מהמרות אפשר לייחס באופן ברור לערוץ אחד, והאם זה בכלל קיים, הסיטואציה הזו של הכוח יפגוש אתכם רק במדיה מסוג אחד. אז... אז כן, אך בערבון מוגבל, אני חושבת שבכל מה שנוגע לאיפה יוזרים פוגשים אותנו, צריך לזכור שקודם כל אנחנו בעולם שבו הדאטה הולך ומתמעט, כמו שהיכולת שלנו לעשות טרקינג בצורה אופטימלית, הולכת ומצטמצמת, אם זה מדיניות של פייסבוק שיש בה יותר משנה, בנוגע לטרקינג על אימפרשנים, ואם זה מה שיכנס גם ביוטיוב, אז GDPR וכו'. אז כאילו זה עולם שבו צריך להבין שיש את הדאטה שיש לנו נגישות אליו, זה הכי טוב שיש, כאילו אפשר להשתמש בזה וצריך לעשות עוד טסטים בצד שיחזקו את זה, ובסוף אפשר לעבוד עם מה שיש לנו, ותמיד צריך לזכור שיש עוד דברים שאנחנו לא יודעים. והשאלה של איזה אחוז מהאמרות אפשר לייחס באופן ברור לערוץ אחד, זה באמת, זו שאלת האטריביושן הזו, כי זו השאלה של, יש לי עכשיו איזושהי אמרה חדשה, ואני צריכה בשביל לדעת איך לחלק את הספנד, צריכה להגיד מה גרם לה, כאילו למי לייחס אותה. זה משהו שבאמת צריך לעשות הרבה ריסרצ', צריך קודם כל יכולת טכנית לספור את האמרות, לספור את המודעות שאנשים ראו. אם אני עושה יוטיוב ואין לי יכולת לעשות טרקינג על אימפרשנים, אני בוודאות לא יכולה לדעת את כל הפעמים שהלקוח פגש אותי. אבל בהנחה שאני יכולה, זה כבר באמת שאלה של להתחיל לבדוק את הדברים האלה. כמה זמן עובר בין מתי שרואים הודעה ועד שלוקחים איזושהי אינטראקציה, אם זה לבקר באתר ואם זה ממש המרה בתוך האתר או בתוך האפ. וזה כבר ממש, זה פשוט להתחיל לשחק עם הנתונים ולהסתכל על לנסות לנתח את ה-user journeys. האם רוב האנשים באמת פוגשים אותנו פעם אחת, אולי רוב האנשים פוגשים אותנו כמה פעמים, זה ממש עניין של להתחיל לעבוד עם הנתונים, ולראות איזה מודל מתאים למה שאנחנו מצליחות לראות אצלנו. יש תהליך של סגירת מעגל, זאת אומרת, אחרי שהם מקנברטים לקוח, יש איזשהו תהליך ששואלים אותו, איפה הגעת אלינו, איך שמעת עלינו, וכל מיני כאלה? אז יש הרבה חברות שעושות את זה, בשלבים שונים בפאנל. אני יכולה להגיד שאנחנו עכשיו מרצים איזשהו טסט קטן כזה. אני חושבת שזה גם משהו שצריך, כמו כל הדברים, כאילו לקחת בערבון מוגבל, כי אנשים לא תמיד זוכרים, ולפעמים הם פשוט עונים כזה מה שהיה להם באותו רגע. וגם אני אגיד שאם כן מוסיפים את השאלה הזאת, אז צריך לחשוב טוב איפה מוסיפים אותה. אם אני עכשיו, אנשים נרשמים למוצר שלי, ונגיד, כמו במאנדי, יש להם שבועיים של טרייל, לא בטוח שהייתי רוצה לשים את השאלה הזאת על ההתחלה, כי אנשים עוד נרשמים, ואני צריכה גם שתהיה להם חוויה טובה בהתחלה, ולא להעמיס עליהם בהרבה שאלות, אז כאילו צריך לשחק עם זה בצורה שלא תעמיס גם על היוזרים, לדעתי לפחות. נראה לי חשוב להגיד לגבי העניין שלה, לייחס המרה אחת לטאצ' פוינט אחד, או לפרסום ספציפי, לא נראה לי שמישהו מתן חושב שתמיד מודעה אחת גרמה למישהו לפעול, אבל בסוף הרצון זה לייצר סט חוקים שאנחנו מאמינים, שזה כאילו מה שנתן את הכי הרבה אימפקט להניע את הבן אדם לפעולה. ואז זה המון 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 בדיקות של המון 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 דברים, לראות מה סט חוקים שמקיים סתם, אולי יוטיוב טיפה יותר חזק ממודעת טקסט, אולי מודעת טקסט בקליק יותר חזקה ממודעת יוטיוב, כאילו זה המון המון שאלות עסקיות, אבל זה לא אומר שאנחנו חושבים שבהכרח מי שלחץ על מודעת סרצ' זה כל מה שגרם לו לפעולה, אבל זה כן מה שבעצם גרם לו את התוספת הכי הכי גדולה שהניע אותו לדבר הזה. אז ככה, יש פה הרבה שאלות עסקיות, ונראה לי שככה, מה שנעמי אולי לא ציינה זה שאנחנו תמיד גם צריכים לשאול לגבי המודל שלנו, זה הכי טוב שיש.
זה שאנחנו כרגע אז מסכימים על מודל אחד, זה לא אומר שאנחנו לא מנסים לבחון מודלים אחרים. כל עוד יש מודל אחד שקיים, זה רגע איך שאנחנו מתקיימים ביום-יום, ודיונים נוספים לגבי כל מודל אחר צריכים להתקיים במקביל, בתדירות שניתן לקיים אותה. בשביל למצוא את הדבר הגדול הבא, אולי זה לא יהיה טאצ' פוינט אחד לקונברז'ן, אולי זה יהיה מודלים תוחכמים, אולי הם ימדלו קונברז'נים שלא ממודלים כרגע, אבל זה כמו שני עולמות נפרדים שמתקיימים בו זמנית. לגמרי, כאילו יש כלים, יש טסטים שאפשר לעשות בדיוק בשביל הדברים האלה, בשביל להבין את האינקרמנטליות של פעילויות מסוימות, יכול להיות שיש פעילויות שאנחנו נראה הרבה אנשים שאחרי, נגיד, הם חווים מודעה ביוטיוב והם לא נרשמים ישר, אבל בסוף הם הולכים ונרשמים ממודעה בסרצ'. אז חשוב להבין באמת שיש דרכים כן למדוד את הדברים האלה, ואני מאוד מסכימה עם מה שמרי אמרה על הפיצול הזה בין הרמה הטקטית היומיומית של איך עכשיו אנחנו עובדים, לבין הרמה של איך לבחון את הדברים בצורה יותר אסטרטגית או שתאפשר צמיחה מפעם לפעם. תודה רבה. זה פה שאלה שפספסנו שמתייחסת לדאטה שמגיע מהמוצר. האם השיווק מושפע מדאטה שמגיע מהמוצר, איזה דאטה? נמי רוצה לקחת את זה רגע? כן, אז שאלה מגניבה, דעתי. אז אני חושבת שכן, כאילו זה, אני חושבת שאידיאלית אמור להיות איזון בין המרקטינג לפרודקט ולהפך. אז אני אתן דוגמה, לצורך העניין, אם עכשיו אנחנו אנחנו סרווין, כאילו מציגים מודעה שהיא פונה לקהל מסוים. למשל, לאנשים שמחפשים איזושהי, נגיד מערכת CRM. ובסוף איש מחירות הולך לדבר עם האנשים האלה, כי הם נכנסו לאתר והם ביקשו, תדברו איתי. אז אני רוצה שאיש המחירות ידע שזה המודעה שהראינו לבן אדם, שזה המודעה שדרכה הוא הגיע. עכשיו, יכול להיות שזה לא מה שהוא מחפש ורק תפסנו את העניין שלו, אבל יכול להיות שזה באמת הסולושן שהוא רוצה. כאילו זה עכשיו הוא מחפש מוצר שעונה לצורך הספציפי הזה. אז בהחלט דאטה מהעולם המרקטיאלי יכול לתת הרבה לפרודקט. אנחנו גם יכולים לראות שצורך העניין אם מישהו הגיע ממדינה מסוימת או מפעולות מסוימת, יכול להיות שהוא יתנהג שונה גם בתוך המוצר, דברים שיכולים לקרות. ואני חושבת שגם דאטה מהמוצר הוא סופר קריטי למרקטינג. בסוף, העולם של המדידה והעולם של ה-KPI הוא עולם שאפשר כאילו להסתבך איתו עד אינסוף ולהמציא KPIs כמה שרוצים. אני חושבת שאחד האתגרים זה למצוא KPI ש... לפחות זה אחד האתגרים שלנו, זה למצוא KPI שיחבר את המרקטינג ואת הפרודקט. כי במרקטינג הרבה פעמים יש לנו, משימה שלנו זה efficiency וgrowth ודברים שהם לאו דווקא מסתכלים עליהם בפרודקט. כאילו בפרודקט הסתכלו על איך משתמשים במוצר, לא יודעת, ו-feature retention. אבל הם גם רוצים הרבה מאוד יוזרים. אז צריך למצוא את הדברים שיאפשרו לנו לייצר איזשהו KPI שיעזור לחבר את הדברים. אז למשל אני יכולה לייצר KPI מ... לא יודעת, מספר השימושים שאנשים עושים במערכת, ולהשתמש בזה בשביל אולי לאפטם קמפיינים, אולי פשוט להבין האם אני מביאה קהל שהוא טוב או לא, האם יש לי פרודקט מרקט פיט, בסוף אם הבאתי המון המון אמרות, אבל הם לא משתמשים במוצר, אז יכול להיות שאני מפרסמת במקום הלא נכון, ושזה לא, אין פה פרודקט מרקט פיט, כאילו בכלל. אז אני חושבת שיש המון ערך במהלך, באיזון הזה ובלהשתמש בשני הצדדים, במידע שמגיע כאילו משני הכיוונים. זה גם נראה... אפשר שאלת המשך לזה? אתם מנהלים את הפרודקט אנליטיקס ומרקטינג אנליטיקס בכלים נפרדים או באותו כלי? בגדול אנחנו לכולם יש גישה לכל הדאטה, לכל האנליסטים לצורך העניין, אנליסט פרודקט יכול לגשת לדאטה מרקטיאלי, כן, יש לנו כלים שהם יותר מוכוונים למרקטינג וכלים שהם יותר מוכוונים לפרודקט, כאילו בהתאם לשימושים. למשל, מיקס פאנל זה כלי שהוא יותר מותאם לפרודקט, אז כן, יש לנו הבדלים כאלה, אבל בגדול יש גישה, לאנליסטים יש גישה למידע. אוקיי, תודה. המשך על השאלת המשך, נראה אותם. זה עובד בצורה שיש אינטראקציה רק דרך הדאטה, או שיש גם ממש שיחות בין אנשי מוצר ואנשי מרקטינג, ואולי קצת מה קורה בשיחות האלה, אם הן קיימות? מריה רוצה לקחת את זה? כן, אז אני חושבת שבאמת השיחות האלה סופר חשובות והן מתקיימות וצריכות להתקיים. אני חושבת שתמיד הבלנסינג
יש בסוף עדיין מטרות עסקיות שהן שונות לכל אזור, וצריך לקבל את זה כל מקום בשביל לבוא לשולחן משיח שהוא נכון. הפרודקט רואה, יש לו איזשהו KPI של לייצר את הפיצ'רים הכי נכונים שצורך העניין יעלו את רמת האקטיבציה של המערכת, והמרקטינג תמיד יקשר את הדולר שהוא מוציא לדולר שהוא מכניס. זאת אומרת, יש פה סדרי עולם שצריך רגע להכיר בהם כשמגיעים לשולחן. עכשיו שהכרנו בזה, צריך רגע להבין מה המטרות המשותפות שלנו בשביל לנוע ביחד בצורה טובה. לצורך העניין, יש צוותי פרודקט שהמטרה שלהם זה למסגר את המוצר או לגרום למוצר להיות הכי רלוונטי לקהל מסוים, לקהל של CRM למשל. ממש דוגמה מהמציאות. עכשיו, הצוותים האלה עובדים ביחד, כי יש כל אחד גם למרקטינג וגם לפרודקט, המון המון ידע באזורים שלו, בין אם זה מחקר פרודקטי של ה-CRM, שיכול לעזור למרקטינג להבין איך הוא מוכר את המוצר ל-CRM בצורה טובה יותר, ולשלב עם האודיינט ריסרצ' שהוא עושה, או לצורך העניין, לאנשי המרקטינג, לגבי מה שהוא רואה בדאטה שלו, שהוא מוציא כסף, מכניס, קונברז'נים, איפה הבעיות בפאנל, כל מה שקורה בשביל להבין איפה אנשים בעצם נופלים או לא מגיעים בצורה אופטימלית אל המוצר, בשביל בכלל לדבר עם הפרודקט וכל העבודה הקשה שהם עשו, וה-AB טסטים וההיפותזות שלו. אז ההגעה לשולחן בצורה משותפת, זה דיון שהוא סופר מעניין, הוא מצריך רגע הגדרת גבולות מסוימים ב-KPI, כמו שנעמי אמרה מההתחלה. כאילו, הם צריכים להבין רגע מה המטרה המשותפת שלהם, ואיזה חלק כל אחד מהם יכול להניע בשרשרת הזו. ודווקא לייצר משהו שהרבה יותר שלם מהתחלת המודעה, שאצלנו צורך העניין ביוטיוב, זה יכול להיות גם לשבת ולראות גרסאות ולתת פידבקים ולהגיד, רגע, אבל זה לא מה שראינו ביוזר קול שעשינו, זה לא מה שראינו בקוואל שעשינו, בוא רגע נתאים את זה לחוויה של המוצר, ממש זה לא המסר שרלוונטי למערכת, ולהפך שבעצם המנהל קמפיינים צורך העניין יכול להגיד, חבר'ה, אנחנו רואים לפי כל מה שאנחנו חווים בפאנל, שיש פה נפילה מאוד משמעותית, כי יש פה דרופ, בואו נבין אותו, בואו נבין אימפותזה שעושה בכלל את הטסט הרבה יותר בתחילת המערכת. מקווה שענה לכם מהשאלה. כן, בגדול כן, תודה. אתה יכול גם להגיד אם שלא ואני אדנה את זה. אני כאילו, קודם כל זה, הקונטקסט הוא מוטו וגם התשובה, אני... זה פשוט פחות אולי רלוונטי לכותרת נקרא לזה של הוובינר, אבל באמת בממשקים נתת שם דוגמה שבאים עם איזה אינסייט לגבי הוא נופל בפאנל, אז א', אם זה איש מרקטינג בא ורואה את זה, או אם איש פרודקט רואה את זה, או שניהם רואים את זה, ואולי עוד איזה מילה, באמת, זה מפגשים שקיימים ביומן, איזה ויקלי כזה, זה משהו שהוא ביי ויקלי, יש לזה time and place בתוך הארגון של השיתופיות הזאת, או שזה קורה casual בווטר פאונטן? אז ככה, אז אני שבכלל התרבות במנדי היא מאוד כן להעלות דברים, זאת אומרת אם מישהו עלה על משהו מטורף שאף אחד לא שם לב, אז התרבות שככה אנחנו מכירות זה כן כאילו תבוא ותשכנע, תביא את הדאטה, תביא את הממצאים, תנהל כאילו את הדיון האינטליגנטי, ויכול להיות שיש לך מהזהב ביד, אז כולם, מי לא רוצה זהב, כן, כולנו פה בשביל זה. זה ככה ממש בהיי לבל של הדברים. מתוך המי עלה על הנקודה, רוב הזמן אף אחד לא אכפת, אם זה נקודה מעניינת בוא נדבר עליה, כאילו זה יכול לבוא מכל כיוון באשר הוא, והממשקים שאנחנו מנסים לייצר, זה קבוצות שמכילות אסכולות מאזורים שונים, צורך למרקטינג ופרודקט, אנליסטים, מפתחים לפעמים, שיש להם איזושהי מטרה, והמטרה שלהם זה לגרום למשהו להצליח. ואז הקבוצה הזאת בעצם יש לה את ה-day to day שלה, מישהו לא בהכרח צריך שמישהו שישב וכל היום יעשה מרקטינג רק ל-CRM, אולי גם כן, אבל כשכן יהיה לו שיוך מסוים למטרה שלו, לאיזשהו חיבור עסקי סביב מטרה יותר גדולה מרק אני עושה מרקטינג ל-CRM, אלא יש פה קבוצה שעושה גדילה מפרודקט CRM בתוך מנדי, ואז כשהם מתווסים לשולחן יש להם את המשותף הזה שמאוד מאוד חזק, ואז השיח הוא הרבה יותר בריא וטוב, אני חושבת. אז זה לא בדיוק time and play, זה בעצם איזושהי קבוצה שזה נופל ברספונסיביליטי שלה, והם עושים את זה סוג של ספור. אני אוסיף גם, אני חושבת שכאילו ללא ספק, אני חושבת שזה ממשק שהוא מאוד מאתגר, וגם אנחנו פה במנדי, בתהליך שאנחנו תמיד מנסים לשפר אותו. אני יכולה להגיד שהיום זה במקום הרבה יותר טוב ממה שזה היה בעבר, נראה לי שכולנו... כאילו יכולים לראות את זה שנה קדימה במקום הרבה יותר טוב. כאילו יש אזורים שלא תמיד יש להם נגיד טאסק פורס או סקווד כזה,
שהם מאוד מאוד רוחביים, ואני יכולה להגיד שהם יכולים סופר להשפיע, כאילו יכול להיות ששינוי קטן שיעשו בפרודקט, ידפוק לנו את התוצאות במרקטינג, כאילו זה קורה. כן, אני חושבת שאנחנו ניסינו כן לייצר משהו שהוא, כאילו על האזורים היותר שוטפים האלה, שהוא כן רפטטיבי פעם בשבועיים, להגיד שפיצחנו פה את הדרך הכי טובה, אני לא מרגישה מנוח להגיד את זה, כאילו אנחנו גם עוד עובדים על זה, זה כזה working on it, וזה בהחלט ממשק מאתגר בעיניי. אני רואה ככה שאנחנו מתקרבים לסיום, אז אם יש למישהו שאלה אחרונה, אז אפשר לשאול אותה, ואם לא, אז נראה לי שמריה או נעמי, יש לכם כזה טיפים לסיום, לסיכום, כזה למידות מאוד משמעותיות שיהיו לכם, בין אם זה באזור של המדידה או באזור של פלטפורמות שונות וכולי. מאוד רחב. נראה לי כזה, כאילו, בהמשך לדברים שאמרנו בהתחלה, הייתי מנסה לחשוב כזה מה הפרודקט מרק, כאילו למי אני פונה, מה הקהל שלי, איפה האופרינג שלי הכי חזק, ומתחילה משם. בוודאי שאני יכולה למדוד כאילו כמה שיותר, וגם נראה לי באמת שואלת שאלות ונעזרת כזה, כמו הסשן הזה, אבל כאילו אני חושבת שיש, גם אנחנו כשאנחנו מנסים לפצח משהו שאנחנו לא יודעים איך לגשת אליו, אנחנו מתייעצים עם, עם מקומות אחרים, עם חברות אחרות, אני חושבת שזה משהו שהוא, לפחות אני גיליתי שהוא מאוד עוזר, וכאילו אין הביישן למד, אז לדעתי זה תמיד, זה תמיד טוב. מדהים. לא, לא, רק באתי להגיד שנראה לי זה כזה משהו שמתחבר לי עם גם מה שדיברנו על הפרודקט, וגם בכלל על סתם מרקטירס ביחד, שרגע עוד מנסים לעשות משהו בכיוון מסוים או כל דבר אחר, נראה לי שגם גם חיצונית וגם פנימית זה נחמד הרבה פעמים להתקבץ סביב כזה איזושהי טאסק פורסי או איזשהו מאמץ מרוכז, זה יכול לפעמים להיות טיפה ברמת החמל, חבר'ה איך תוקפים עכשיו את אוגוסט הנורא או את ינואר הגדול, לפה לפה, זה יכול להיות מאזור של לייצר תוכניות כלפי איזושהי מטרה מאוד מאוד גדולה שקורית במוצר, וזה יכול להיות סביב פשוט להירתם למשהו שרוצים לעשות רגע ביחד, אפילו במרקטינג, זה יכול להיות אנשים מכל האסכולות ביחד, אבל שזה הרבה פעמים מוציא חשיבה מחוץ לקופסה, זה מוציא רגע רעיונות אחרים, זה מקבץ סביב משהו שהוא יותר גדול מרק ה-day to day job שלך, שעוזר לפצח ולנסות רגע ככה לתקור נקודות מהרבה זוויות שונות, ואז להצליח להניע משהו ביחד שלבד פחות מצליחים, זה גם נראה לי די נחמד. טוב, אז נראה לי שאנחנו נסיים, אבל אם יש עוד שאלות שלא הספקתם לשאול, או הרגשתם בנוח בסיטואציה לשאול, אז יש לנו גם את הקהילה שלנו של סטארט-אפ פור סטארט-אפ, לא זוכרת אם התחלתי את זה בהתחלה, אם אתם לא בא כדאי להצטרף, זה אחלה מקום לשאול בו שאלות, ואפשר גם דרך Ask Us Anything באתר שלנו, זה כזה מקום ללחוץ, לשאול מה שבא לכם, מריה ונעמי, אני אעביר להם את זה, והם יענו, יעבירו דרכי תשובה, וזהו, והסשן הזה גם מוקלט, אם תרצו לחזור אליו, הוא יעלה לאתר, וממש תודה, מריה ונעמי, וממש תודה לכל מי שהגיע, והיה ממש כיף. תודה רבה. תודה רבה. ביי.